מריאנה ויבגני דובניקוב הם בני זוג ושותפים מקצועיים, המובילים יחד את הסטודיו מי-דיזיין מאז 2010. שם הסטודיו נגזר מראשי התיבות של שמותיהם ומסמל את השילוב הייחודי וההרמוני ביניהם. מריאנה, הנדסאית אדריכלות ומעצבת פנים, אחראית על הצד היצירתי, התכנון והאסתטיקה. יבגני, מפקח בנייה ומנהל הפרויקטים, מייצג את הצד הטכני ומוודא שכל רעיון מתורגם לביצוע מדויק. התוצאה, פרויקטים מגוונים שלוקחים השראה מהרצונות והחלומות של הלקוחות שלהם. בואו תראו את אירופה הקלאסית עם נוף לים התיכון. Climbing inside, doors yellow mustard, windows up, so I don't want to go up, I don't want to lose touch, no. Got to 7-liter jello car, weighing a coconut balloon. Now 11 colors, juniper, babe for broken luck. Got to 7-liter jello car, weighing a coconut balloon. Now 11 colors, juniper, babe for broken luck. Climbing inside, doors yellow mustard. Got to שלום! כיף להיפגש בדירה שהיא מרגישה כמו קפיצה קטנה לאירופה. ויש הרבה מה לדבר על הדירה הזאת, כי היא אחרת ושונה, אבל כרגע אנחנו בפינה האהובה עליכם. ספרו לי למה. אז קודם כל, אני חושבת שזה נורא כיף להתחיל את הבוקר בפינה הזאת עם כוס קפה, על הציר הזה שמצד אחד יש לנו את הים התיכון ורואים את הנוף הפתוח והמהמם, ומצד שני רואים את הבית. הפינה הזאת היא מצד אחד גם הירק שפה, שמזכיר את אירופה, כמו שאמרת, ומצד שני אפשר לראות את הבייבי שלנו ולזכר בכל התהליך. בואו ניכנס פנימה ונעבור על זה כמו שצריך. יאללה. בשמחה. זה בעצם החלל המרכזי שאליו נכנסים כשנפתחת הדלת. לפני הדלת הזאת יש את החלל המבואה שהוא צר וארוך עם הרבה ארונות, מראה והדום. אחת הדרישות החשובות של הלקוחות זה לעשות גרדירובה בכניסה, כי זה גם חלק מהתרבות, להוריד את הנעליים בכניסה ולהיכנס הביתה. נפתחת הדלת ואנחנו בעולם ומלואות, נוצץ וקצת מבריק, ועם טקסטורות, ועם אור, וקפיטונאז' וקרניזם, עושר מאוד מאוד גדול, שמאוד תואם את הסגנון העיצובי. בבית הזה פגשנו משפחה מדהימה, שגם אוהבת לערך, והעדפה שלהם הייתה לסגנון הקלאסי. ועם הזמן, כשהכרנו אותם יותר ויותר, אנחנו ראינו שהם גם אוהבים את העבודות שלנו בסגנון המודרני. ואז משם, בעבודה משותפת, נוצר הרעיון לשלב בין שתי סגנונות. כשאנחנו מסתכלים על הסלון, אז יש לנו את שתי הספות, מאור, וילונות כהים, וקיר כוח שהוא מאוד דומיננטי, מאבן טבעית, ככה טבע, שגם מכילה את החום והירוק והזהב, וכל הצבעוניות שאנחנו כבר רואים פה. אז עבדתי עם רובד של שכבות, מראות ואבן, יחד עם נגרות. הכל משתלב במישור אחד, ויוצר שכבתיות של חומרים וצבעים וגוונים, בדיוק מה שהלקוחות ביקשו וחלמו. כשאנחנו עומדים כאן במרכז הסלון ומסתכלים, אז כמובן שאי אפשר להתעלם מהשנדלירת זכוכית באדפטציה המודרנית שהכנסת לפה. מה שעוד יותר מרשים פה זה ממה היא יוצאת ועל מה היא תלויה, והיא בעצם תלויה על תקרת מראות עם חלוקה של מרובעים ועליה מאוינים, עם תאורה נסתרת, בתוך תקרת גבס, עם קרניזם. התקרה הזאת היא באמת אלמנט ייחודי שדרש פתרון יצירתי ומיוחד. בפרויקט הזה עבדנו יחד עם חברת זכוכית גביש, שנתנו פה באמת גב ולקחו חלק פעיל מאוד
בתור ספק של מוצרי זכוכיות בבית, האם זה מקלחונים, מרות קיר, מרות תקרה, וכמובן גם מרות אנטיקה. אחד האתגרים שהיה לנו פה זה קודם כל החלוקה של מרה. כי אנחנו צריכים להגיע למצב מדויק שהיא נכנסת בול בלי רווחים, בלי סטיות, אחד לאחד. האתגר השני היה הקטע הבטיחותי. הם ישבו איתנו, חשבנו ביחד איך לתפוס את המרה הזאת גם בדרך מכנית, כדי שאם תיווצר התנתקות של דבק, המרה תישאר בצורה בטוחה ביותר וגם אלגנטית בתקרה. המראה היא נותנת לנו אפקט של גובה. נכון. היא מכפילה, היא מגדילה, היא מעבררת לנו את החלל ומכניסה המון המון אור. כשאנחנו יוצאים צעד אחד החוצה מהגדרת הסלון, אנחנו בעצם התקדמנו, ופה יש לנו פינת אוכל עגולה בשלייפלק עם אלמנטים של זהב, קורסאות קפיטונאז' בהירות, אותו אלמנט של נישה תקרתית, רק שהפעם היא לא במראה ומתוכה גוף תאורה. קודם כל, הפינת האוכל היא עגולה, וזאת הייתה גם בקשה והגדרה. הפינה שעוטפת ואוספת את כל בני המשפחה, וזה נורא נורא כיף ונעים לשבת בשולחן העגול דווקא ולאכול, עם שנדליר שיוצא, התקרה שחוזרת גם בעיגול עם תאורה נסתרת. כל האלמנטים באמת עוטפים אותנו באהבה, בחום ובחיבוק. הגענו למטבח, וגם המטבח לא חסכתם בפרטים. גם פה יש את אותם קרניזים ואלמנטים עם הזהב והחריטות. אי שהוא כולו פיתוחים עם מראות וזכוכיות, וכמובן פלטת של שיש גרנית עם שחור וזהב. זה המון עושר עיצובי. המטבח הוא איטלקי, לבן, מאוד מאוד קלאסי, מאוד מאוד נעים, עם נגיעות של זהב בידיות ובעיטורים, ויחד עם זה מאוד חשוב להגיד שהמטבח הוא פעיל, מטבח מאוד פונקציונלי, מבשלים בו, זה לא מטבח ליופי שמזמינים טייק אווי מבחוץ, ממש לא. האי המדהים הזה, זה המוקד הראשון שפוגשים אותך פה. כשאתה נכנס לבית, פוגשים אותך עם חיוך, ואז פה כבר יש איזשהם מטעמים קטנים, וזה ממשיך באמת מכל הלב. בעלי הבית ביקשו סגנון מאוד מאוד ספציפי. אני באה יותר מעולם המודרני, והדרישה של הלקוחות היא בעצם מתחה לי את הגבולות, מתחה לי את היכולת שלי כמעצבת פנים, ואני חושבת שזה נהדר כשיש לך אתגר לפניך, ואתה לומד ואתה מתפתח, ואני פשוט אחרי הדירה הזאת התאהבתי קשות בסגנון הקלאסי. חושבים שהבית שלכם הוא אחד הבתים היפים בישראל? היכנסו עכשיו לעמוד האינסטגרם של התוכנית, שלחו לנו תמונה של הבית שלכם, ואולי תזכו בפרס. מתנת. עיצוב רהיטי יוקרה בהתאמה אישית ושילוב בין היד לחומר. Elita Living, Italian Legend, for people who see different. מהאזור הציבורי של הדירה אנחנו בעצם עוברים לאזור הפרטי, איפה שהחדרים, אנחנו נכנסים למסדרון שהוא מאוד מאוד ארוך. הרצפה של הסלון ממשיכה, העיטורים והקירות עטופים עם הקרניזים, עם הדלתות, עם גופי התאורה. זאת אומרת, יש לנו פה מסדרון מאוד ארוך, שכן צריך לטפל ולתת לו המון עניין עיצובי. מה שבאמת עבד לי פה בצורה יוצאת מן הכלל, זה הקרניזם, שאני בעצם ממשיכה את הסיפור הקלאסי של כל הבית, אני חוזרת באופן טבעי על האלמנטים הקלאסיים, ויוצרת קצב מסוים, שזה כמו במוזיקה. חברת פרקט עד הבית, הם מספקים לנו גם את הקרניזם, גם את הפאנלים, גם כל העיטורים האלה, שלמעשה מלבישים ומוסיפים לבית את הרובד הקלאסי. ישבנו ביחד לפני זה, תכננו, עברנו ממש על כמויות, על סוגים של קרניזם, המקצועיות שלהם. זה באמת מדהים מה שהם הגיעו ועשו פה, והכל בנועם ובחיוך. זה מבחינתי, בתור מפקח בנייה, אולי הדבר החשוב ביותר, לעבוד מול אנשים. בזכות הקרניזם האלה,
אנחנו הפכנו מסדרון רגיל של דירת קבלן למשהו מאוד מיוחד. נכנסנו לחדר השינה של ההורים, המאסטר בדרום, וכשאני עומד ומסתכל, אני מוכרח לציין שלקחתם פה חדר בגודל סטנדרטי ועיצבתם אותו ועטפתם אותו, שהוא ממש מרגיש כמו איזה סוויטה נשיאותית בבית מלון יוקרתי. אנחנו התבקשנו לבנות ללקוחות בית מלון, ממש ככה שהם ירגישו פה בנופש כל הזמן. יש פה מלא טקסטיל, אם זה שתי שכבות של וילונות, הטפט העשיר, התאורה, הרהיטים הלקשרי, ומראות שמגדילות ומכפילות את החלל. המרפסת היא ענקית, היא כיפית, היא שייכת להורים. ההורים יכולים להתעורר בבוקר ופשוט לזרום בכיף למרפסת, לראות את הנוף, את האוויר הצח. אנחנו כל הזמן מדברים על הסגנון האלגנטי, האירופאי, אך בקירות הכל פה סופר מודרני ועכשווי. מעבר לכך שהבית הוא מאוד מפואר ומאוד מדויק, זה פרויקט טכנולוגי בפני עצמו. יש פה תשתיות של חימום תת-רצפתי, מיזוג, תשתיות של מערכות מתח נמוך, שזה גם שליטה ובקרה ותקשורת, וכמובן בית חכם. בפרויקט הזה אנחנו עבדנו עם ויטרי מערכות בתים חכמים. המערכת חשמל חכם שלהם מאפשרת שליטה על מגוון רחב מאוד של אפשרויות בבית, הדלקה של גופי תאורה, תריסים ואפילו מזגן להפעיל כשאתה לא נמצא בבית. כל זה נעשה דרך שליטה באפליקציה או דרך המתגים היוקרתיים שלהם, מתגי טאץ'. מה שמיוחד בעבודה איתם, מעבר לפתרון הטכנולוגי שלהם, זה התהליך המובנה. אנחנו יושבים ביחד, מאפיינים את הצרכים של לקוח, הם מתאימים את התוכנית באופן מדויק כך שתקל את החיים ותעשה אותם יותר נעימים בהמשך בבית. מלווים את הלקוחות אחרי המסירה כדי לוודא שכל התכנון של סצנריות ותרחישים הוא באמת מתאים למשפחה ולאורך החיים שלהם. יצאנו החוצה למרפסות ואני ספרתי 1, 2, 3, 4, וזו המרפסת החמישית, בעצם מרפסות שעוטפות לנו את כל הדירה, וגם במרפסות יש טיפול רב מבחינה עיצובית. יש פה מלא מרפסות, הן עוטפות את הבית, ובעצם ההצצה החוצה פנימה יוצרות משהו מאוד מאוד כיפי ונעים. גם המרפסת מטופלת באותם גוונים כמו הבית, אם זה ריצוף הכהה והחיפוי קירות והמטבח השחור. הכל מדבר על שכבתיות ומקשר לנו גם את החוץ ופנים. את הבוקר שלנו התחלנו במרפסת של קפה על הבוקר ומסיימים במרפסת של ערב, מנגל על האש. חברים, אני רוצה להודות לכם על סיור בדירה שמשלבת אותנו בין אירופה הקלאסית עד לים התיכון. הפרויקט הזה הוא כמו פנינה, הוא באמת מאוד מאוד מיוחד, וזאת עוד דוגמה לשיתוף הפעולה ביני לבין יבגני. אנחנו גם זוג לחיים, ואנחנו גם עובדים ביחד. כאשר אני מעצבת משהו, יבגני מפקח על זה, אנחנו בעצם משלימים אחד את השני. תודה רבה. תודה רבה. גם היה לי אנחנו כיף. נהנים. גם לנו.